הלו. שלום. הגעתי לרועי מאמן הכושר. כן, רועי מדבר, נעים מאוד. נעים מאוד. שמי שי, ואני בא למופע ריקודים, אני נקרא שי שור, ויש לי בעיה קטנה גדולה. אחד הרקדנים שלי, תומר, חווה כרגע משבר, חברה שלו זרקה אותו, והוא העלה 30 קילו בשבוע. 30 קילו בשבוע? מה קרה, הוא אכל את חברה שלו? בצחוק אחי, הכל טוב. זאת העבודה שלי. אז מתי אתם רוצים להתחיל? מבחינתי מחר. יאללה, סגור, סגור. אז שיגיע עם בגדי ספורט, מגבת ובקבוק מים. ראים. אהלן רועי, נעים מאוד. שי שור. אהלן רועי, מה נשמע? מה, איפה תומר? יש לנו בעיה קטנה. הוא מתבייש לצאת מהרכב. לצאת מהרכב? מה, הוא ברכב? כן. בוא נביא אותו, בוא. אהלן תומר, נעים מאוד, אני רועי, המאמן כושר. תראה, אני מבין שאתה עובר תקופה קשה, אבל שי שור פה זקוק לך. אתה רקדן מוביל אצלו, ובלעדיך להקה לא שלמה. אני יודע שהכי פשוט זה לשבת ולא לעשות כלום. בשביל זה אני פה, לעזור לך, לעשות את הצעד הראשון. הצעד הראשון הוא הכי חשוב. אז מה אתה אומר? בוא נצא מהרכב, תעזור לי לעזור לך. תומר, אתה לא נשבר, תומר, תחזיק. עוד 20 שניות, תומר, עוד 20 שניות. תומר, אני יודע שהיה קשה, אבל עמדת בזה ועשית את זה כמו גבר. ירדת את ה-30 קילו, ועכשיו אתה כשיר לחזור לבמה. שיישו והחבר'ה הולכים להיות גאים בך. אפרופו זה, יש לי הפתעה בשבילך. חבר'ה, תראו את תומר! אמיר, תראה את תומר, תראה מה נהיה ממנו! תראה איך הוא רזה, אני לא מאמין! סוף סוף הוא יכול לחזור אלינו! תומר!